אני זה הרב לא, פרטי. השאלה היא באופן כללי איך, כמה לכתוב את ה... אם יש כלים, כמה לכתוב את הילדים לשיתוף פעולה בבית, בבית, אחת עכשיו בין הזמן עם פסח. איך ליצור מוטיבציה על הדבר הזה? בוא נגיד ככה, החלק הראשון אתה ודאי לא שואל. מה? החלק הראשון, אני חושב שאתה לא שואל. כלומר, זה לא שאלה האם לשתף אותם או לא לשתף אותם. אני חושב שפשוט הוא ברור ש... בוא, אני מחלק את השאלה... לא, אני, אתה ככה, אני מחלק את השאלה הזאת לשני חלקים, כן? בוא נחלק את זה ככה. יש בנים ויש בנות, כן? זה כאן... ברור שצריך לשתף, מה, הם חיים פה ב... כלומר, בלי לקחת חלק מהאחריות, מה כולם עבדים ושפחות שלהם, כן, אתה... זה כלומר גם מבחינה ערכית וגם מבחינה מעשית, אם ילד גדל שהוא לא נקף אצבע בבית, אחר כך שהוא יתחתן, אז הוא גם... אם היא אישה, אז היא לא תדע איך לנהל בכלל בית. לא אלא גם את ה... היא תרב איזה אך ורק עול ומסע, והיא לא, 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 לא תוכל, לא, לא. גם מבחינה פרקטית, וגם שאחר כך היא תתרגל מבחינה פרקטית, אבל היא תימאס בזה, כן? וגם הבעל, האיש, הילד, אחר כך הוא יגדל, אז הוא ירגיש שאשתו לא... לא ינקוף אצבע בבית, אפילו מקום שצריך לעשות. אז לכן, זה מילתא דפשיטא שצריך. אלא מה, השאלות תמיד הן בשני חלקים. חלק אחד, בנים, אז כיוון שלהם יש גם עניין של לימוד תורה. אבל אני חושב, נגיד ככה, השאלה היא די מצטמצמת, כיוון שהלוואי שהיינו זוכים שהבנים, הם כל רגע פנוי יושבים ולומדים תורה. כלומר, זה... זה המציאות שהם עוד לא כמו רב חיים קניבסקי כבר כשהם ילדים קטנים. אם יש, אם מה? כשצריך לסדר, הם רוצים... כן, בסדר. יש באמת ילדים, השאלה נשאלת יותר, שיש ילדים שבאמת מצד הם ילדים, נקרא לזה כך, פחות שכיחים, הם לא, הם, שהם אוהבים, הקדוש ברוך הוא נתן להם אהבת לימוד בטבע מילדותם, מקטנותם. פשוט הם אוהבים ללמוד. באמת, מסתבר שזה גם רגע של קדושה, אני לא יודע, פשוט אוהבים כל, באמת, הם לומדים כל רגע פנוי, וזה לא כדי להתחמק, לא תירוץ עכשיו כדי לא לעבוד. הם נהנים מזה, והם, יש כאלו ילדים, הם לא רבים, אז גם את הילדים האלה, כפי הנראה, יש כן עניין בצורה, אפילו בצורה סמלית, כלומר שזה לא טוב שאדם גדל כפרזיט, כמכון, אדם לא רגיל בכלל להיות שותף במה שקורה, אז הוא אחר כך מתרגל שכולם חייבים לשרת אותו, ואת ה... כבר זה, את ה... אז אני אומר, גם אצל הבנים, עכשיו, תמיד, יש דברים שבאופן כללי טבעי, בנות הן יותר מוכשרות, או יותר נוטות לזה. ויש דברים ש... נאמר כך, לתת את עבודת האנשים על הילדות אל הילדים, סתום, זה לא צריך. צריכים להתאים את הדברים. לפעמים מתעוררת בעיה שיש הרבה בנים, ויש איזה בת אחת, ואז כביכול הבת הזאת היא צריכה... ואז יש לה באופן טבעי איזו ריאקציה, והתמודדות היא לא, לא, אתה עושה. טוב, עכשיו, המינון, אני חושב שזה, כבר אסור שזה, הדבר הזה יהיה שהילדים ירגישו שהם עבדים בשפחות.
לא, זה המצב האידיאלי שעושים את זה מתוך, הייתי אומר ככה, שיתוף. כלומר, אנחנו כולנו שותפים בדבר הזה, כלומר, לעשות את הדברים האלו מתוך, נקרא לזה כך, אווירה טובה. כן, אתה, ו... עכשיו, במציאות יש ילדים יותר עצלניים, יש ילדים פחות עצלניים, יש ילדים יותר ממושמעים, יש ילדים פחות ממושמעים. אז אני אומר, המינון, אדם צריך לעשות בחוכמה, שלא יוותר הדבר באופן של ריאקציה וכל הזמן מלחמות וכו'. כן? ברגע שנוצרים כאלו דברים, אז לפעמים, נגיד שיש כזה מצב, אז ברור דבר שלא צריכים להכביד, אבל צריכים לעשות לפחות משהו שהילד יעשה את זה, נגיד, מתוך כורח, לא מתוך שמחה, כן? במקרה כזה, נגיד, אם מגיעים לידי כך שזה נעשה כביכול בכפייה, אז לא צריכים לוותר שבכלל הוא לא יעשה כלום. אבל אז ניתן לו רק קצת, שהוא ידע, כנכון, במהות שצריכים לעזור, אין כזה דבר שלו, כן? אבל אנחנו חכמים, ואנחנו לא מכבידים, כיוון שלא ליצור באמת איזה מתח בתוך הבית, ואיזה התנגשות בעצם. אבל אם הילדים הם יותר נוחים, יש, אז אפשר כמובן לתת יותר, בצורה שהעזרה ממש יותר משמעותית. בכלל, כל הדברים האלו של... אין באיזה שולחן ארוך שבדיוק כמה ואיך. אדם צריך להיות חכם ונבון ולהכיר את... כלומר, יש דברים שמקרונים, אבל היישום של הדברים והמינון, זה צורש חוכמה להתאים כל דבר למציאות של הבית הפרטי. למשל, הנקודה הזאת שצריך לדרוש, כלומר, לעזור, זה דבר עקרוני. עכשיו, המינון, זה באמת תלוי מאוד, כל בית, כל האווירה שנוצרת, כבר שהרי גם הדברים תלויים בטבע של הילדים. אנחנו כבר יודעים, יש דברים, יש ילדים יותר נוחים, יש ילדים פחות נוחים, זה לא אומר כלום על העתיד שלהם, כן, אבל הכוונה היא זה גם על מערכת היחסים שנוצרה בין ההורים לילדים. יש הורים שהצליחו לעשות מערכת יחסים מאוד בריאה ושמחה וכולם ממש, יש שמחה בבית, כן? ויש אנשים שלא, אולי זה תלוי גם בטבע שלהם. יש אנשים גם, יש אנשים יותר יבשים, לא? ויש אנשים יותר שמחים, יותר, יש אנשים שיכולים יותר לעשות הכל בחוש הומור. הומור, גם כשמירים על הילדים, יודעים לעשות את זה בהומור. ויש אנשים שלא יודעים לעשות את זה, זה מהירים כל דבר עם, בחומרה וזהו, ואז באופן טבעי נוצר מתח. אתה אומר, כל דבר תלוי בכל כך הרבה, כל כך הרבה מרכיבים, אז לכן, אני אומר, המינון, באמת, כל מקום, כל בית, זה לפי העניין שלו, וגם כמה ילדים יש, ויש, אם יש בנים, בנות, מה, זה, זה, זה.